לך למקום. למקום. אני מסתכלת שכיף תמיד לפגוש אותך. תודה, גם אותך. את יודעת, אני קצת יודעת, אנחנו בלמידה, אז אני למדתי, ונראה. אני כאילו, אני נורא בא לי שנצלם אותך אמרתי לך, בשכונה. בקרוואנים. אני חושבת שזה יהיה מעניין, זה מעניין. התיק הזה נראה מה זה נוח. כן, הוא לא כל כך נוח, הוא נוח מבחינת הארגון שלו, אבל על הגב פחות. כן? כן, אז נגיד יום כזה שאני בשלפ בתחבורה ציבורית, זה פחות נוח, אבל יש לי את המחשב, יש לי את זה, כאילו. צריך לראות איפה עוד, כאילו, נגיד אם את... השאלה היא מה בא לכם באמת, במה בא לכם להתאמת? מה אתם רוצות להגיד? זה מה שעכשיו, נשמע את זה ביחד, נעשה איזה סיכום. יש לי כלי שעושה סיכום של טיול. מה זאת אומרת? כאילו עכשיו הקלטתי. נו. אני אקח במקום לשבת עכשיו 3 שעות לשמוע את כל הקשקושים שלנו. נו. אז אני מקווה שזה יעבוד. כאילו אנחנו נעלה את זה, זה קצת, לא מצאנו כלי שעושה את זה ישירות, אבל כאילו העלינו ליוטיוב. ל-ChatGPT. ChatGPT בעברית כאילו עם ה-MP3 הוא פחות, לא הצלחתי. אולי אני אנסה, אולי כן. ואז הוא יתמלל לך את השיחה? זה אפליקציה אחרת, אבל כן, כאילו יתמלל, ואז אני מבקש מ-ChatGPT או AI אחר לעשות לי סיכום של התמות המרכזיות, של כזה. וואלה. כן. ואז אני גם יכולה להגיד לו, אתה מומחה לתחקיר דוקומנטרי, סכם לי את הנקודות המרכזיות שעלו בשיחה בהקשר של 1, 2, 3, או שיכולים להתאים לסרט דוקומנטרי, או שיכולים להצטלם בצורה כזאת וכזאת, כי את יכולה להגיד לו דבר כזה. ואז הוא מציע לך הצעות. כן, ואז הוא נותן לך רעיונות. בטבון לא. ו... נו, אתה חופשי מאמה. לך לאכול. מה את חושבת שמעניין לי לך? כאילו, אם את אומרת... שאלה טובה. כאילו זה קצת קשה להעיד על עצמי. ועדיין. אם אני אסתכל על זה בעין מקצועית, אני כן מבינה איפה אני דמות מעניינת. איפה הדמות מעניינת? אני לא... אני לא דמות השמנה הקלאסית. כאילו, שאוהבים להציג. מה זה הדמות השמנה הקלאסית שאוהבים להציג? שהיא חסרת ביטחון. איזה קטע, את יודעת, זה בכלל לא כיוון שעלה בדעתי. משום כיוון שלו. זה כאילו בכלל, אני כאילו, זה לא, אני לא חושבת על זה. אני גם לא חושבת על זה, אבל אם אני אסתכל על זה מהצד, אולי בגלל שאמרו לי את זה לאחרונה, זה הושתה לי, אני לא יודעת. יש איזה הייתי אצל שכנה שלי פה חברה, והיא הזמינה כמה חברות, ואחת מהן עם הפרעת אכילה. ודיברנו על זה שהיא ראתה אותי, והיא אמרה, מה זה, מאיפה יש לה ביטחון זאת? ודיברנו על זה. אמרתי לה, מה חשבת עליי בהתחלה? היא אנורקסית ועם הפרעות אכילה, ורק עכשיו היא מתמודדת עם זה ומדברת על זה בפתיחות. וכמה היא? קצת יותר גדולה ממני. וואו, כל השנים האלה? כן. עם ילדים, עם בעל. והיא אומרת, אמרתי לעצמי, מה זה? זה לא אמיתי. או שזה לא אמיתי או שזה לא הגיוני. אז אולי בגלל שזה נתקע לי, אז זה הדבר הראשון שחשבתי עליו. יכול להיות. כאילו... אני מבינה כאילו גם איפה העניין בפן הזוגי. יש פה המון מה לחקור, כי אני חוקרת את זה עכשיו עם עצמי. למה אני עדיין לבד? איזה דפוסי התנהגות רכשתי מהבית שצריך להיפטר מהם? מבינה? כן.
אני חושבת שבגלל זה גם עניין אותי, כי זה נראה לי סופר קשור, כאילו מה שסיפרת להורים שלך ועל הבית, כאילו מלא, יש שם ממשבר למשבר. בכלל, הפרסונה שאני, נראה לי שזה מעניין לראות ילדה שגדלה בקרוואני, כאילו יש פה סיפור של התגברות, גיבורים. ההורים התגברו על קשיים, האחיות התגברו על קושי, גרנו ביחד בחדר בערך כזה, 3 אחיות, אפילו פחות. לא, כזה. עכשיו נאמר. פה הייתה המיטה שלי ושל מיטל נפתחת, פה הייתה המיטה של רויטל, פה היה ארון, פה היה טלוויזיה. כאילו אני יכולה להבין למה אני מעניינת, כי יש פה סיפור מעניין של גיבור שנתקל במכשול ועובר למכשול הבא, כאילו... אז מבחינה מקצועית אני יכולה להבין איפה יש פה עניין, יש פה סיפור חיים שהוא לא שונה יותר מדי מסיפורי חיים שאני מכירה בכל אופן. אני חושבת שהוא דווקא סיפור חיים מאוד מעניין, הוא לא... אבל הוא מעניין, כן, אני יודעת שאני מעניינת, אני גם מביאה את העניין הזה לדמויות שאני עושה כשאני משחקת. את גם סיפרת לי פעם קודמת שבשנים של שנות ה-20 שלך, את היית כאילו, במרכאות נשואה לקריירה, כאילו אני רוצה להשקיע בזה, אני רוצה לא עניין אותי כלום חוץ מקריירה. כן, שזה גם עניין. חברות שלי עניין אותם חבר, סקס, אפילו סקס לא עניין אותי. כלום לא עניין אותי, רק קריירה. שוב, כי גדלתי בבית, גדלתי בקרוונים. ואני לא רוצה, אני on my own, כאילו נכון שההורים שלי לא ייתנו לי לשקוע והם יצילו אותי אם אני אצטרך. אבל אני לא רוצה. כן, זה כאילו תודה. תגיד שביקשתי מאבא שלי כסף לעורך דין, ביקשתי ממנו על חשבון כסף שידעתי שהוא שם בצד לכל אחת מאיתנו, סכום מאוד קטן, כי הוא קיבל ירושה. אגב, איך זה נגמר בסוף עם השותף? ברוך השם, נגמר. אני מקווה שנגמר. זה הסתדר כמו שרצית, אז דיברנו איתך בטלפון והיית באמצע הסערה כזה. היו חילופי דברים, הוא גם השיג איזה עורכת דין שכתבה מכתב מגוחך. העורך דין שלי לא התרגש ממנה. היה לו ניסיון לדרוש ממני סכום כסף גדול ויען לי לתבוע אותי, אבל אני מניחה שהעורך דין שלי הבהיר לעורך הדין שלו שאין לנו בעיה ללכת לתביעה, יש לנו קייס יותר גדול ממה שהוא חושב. וזה נגמר ככה. אני מקווה שזה לא ייפתח שוב בעתיד. יש לנו חשבון בנק משותף שיש שם איזה 1,000 שקל. הוא יכול לקחת את זה. אני רק צריכה לסגור את זה, ואני לא יכולה לסגור את זה בלעדיו. אז אני צריכה לקבל קודם כל אישור, אני מחכה לאיזשהו אישור ממע"מ, כי אחרי חצי שנה שהעסק לא מכניס, אז מע"מ סוגר אותך. אז העסק שם, כאילו העסק שכתוב לא מכניס. כאילו פתחת עסק חדש. פתחתי עסק שלי. כן. במקביל לכל הבלגן פתחתי עסק. כאילו את אותו עסק, אבל... עם שם חדש. עם מיתוג מחודש. אני גם כאילו די מנהלת אותו קצת אחרת. שלי. כן. וכל אחד בשלו, כל אחד בעניינת. פגשתי פעם אחת מדריכה אחת שהיא מכירה את שלנו, ואז היא אמרה לי, תגידי, מה קרה עם ליאור? אני כזה... נגמר. ואז היא אמרה לי, כן, גם הוא אמר שהתפצלתם. אז צחקתי. אז היא אומרת לי, אני אוהבת את זה שהוא שומר עלייך. אז אני כזה בלב, הוא לא שומר עליי, הוא שומר על עצמו. מה, כאילו לא להגיד דברים? לא לספר דברים, כן. כן. אני שמחה שזה מאחוריי, כן. אני שמחה. אני שמחה על הצעד מאוד, אני מרגישה שהתקדמתי מאוד ברמה האישית גם. שלמדתי להציף גבולות, שלמדתי... כל הניתוק הזה מאחותי מאוד בזכות מה שקרה עם ליאור. זה לאחרונה?
שנה כבר. כן. כן. שאני לא אפסיד גם אותו. יש לך עוד זמן. מתי אמרת שיש לך את האוטובוס הישיר? ב7:30? לא. עוד 18 דקות. אני צריכה לצאת. נכון? עוד 18 דקות את צריכה לצאת? לא, עוד 18 דקות האוטובוס עם החלפה. אני לוקחת 312, 320 או 321. אני הולכת 5 דקות להשבעה המלאכה למזרח. שזה איפה שירדתי. אותה תחנה. ואוטובוס לכיוון אשדוד, יורדת בבני ברית הרוגים. זאת אומרת שאת צריכה לעבור כביש. כן. לא איפה שירדת בצד שלי, אלא צריכה לעבור כביש. כן. אז עדיף שתלכי, אנחנו נלווה אותך מהכיוון של... אני באתי ככה פשוט, זה היה נורא קל. כאילו, הלכתי פה עד הסוף. לא, אבל יש לך מעבר חצייה. נו. ללכת אליו. וזה בעיה? את צריכה ללכת אחורנית קצת. כן. אין לך איפה שירדת מעבר חצייה. היה מעבר חצייה? כן, עם רמזור. כן? כן. אוקיי. כאילו על דרך השבעה? כן. כן, באתי ככה עד הקצה, עד הכביש הראשי. ויש שם, כן. אז אוקיי. ולתחנה, כן. אז סבבה. כן, אז אני אצא עכשיו נראה לי שתמצאי את הקו. כן, יש לי כאילו 3 קווים. כן. ועוד... כל שנייה. אבל לא אמרת שיש לך אוטובוס שהוא ישיר? כן, אבל הוא רק עוד איזה 50 דקות, וזה עוד 17 דקות. הוא מביא אותי בפחות זמן. יאללה. הלך. מעולה לך. לילך, מה זה תודה? על מה? לא יודעת. את נהנית מזה?